שלום שלום, אני שמח שבאתם. היום אנחנו נדבר על פיתוח משחקים. שמי חנן גזית, אני חוקר משחקים דיגיטליים למעלה מעשור, אני גבר בעצמי וגם מלמד קורסי פיתוח אפליקציות משחקים ומנחה פרויקטים בפיתוח משחקים באקדמיה ובמכללות. עכשיו, המשחק הראשון שאני זוכר את עצמי משחק, או שהמשחק הראשון שחושבים עליו, שחושבים על משחק מצליח, הוא המשחק הזה. משחק פונג ב-1972. שני מקלות קטנים, כדור קטן, אתה משחק נגד המחשב, המחשב מנסה לנצח אותך. רוב המקרים אתה מפסיד, אבל לפעמים אם אתה מהיר תגובה, אתה יכול להצליח. היום שימו לב איזה משחקים יש לנו היום. עם גרפיקה ואפקטים ופידליטי. פידליטי זה כל כך דומה למציאות. משחקים שבאמת פורצים כל פלטפורמה ושאפשר לשחק אותם גם במחשב, גם בסמארטפון, גם בקונסולות יהודיות. יש המון המון סוגי משחקים. כל אחד אוהב משחקים מסוג מסוים. אותו דבר לגבי הפיתוח. אפשר לפתח משחקים שהם יותר משחקי אסטרטגיה, אפשר לפתח משחקים שהם יותר משחקי עיריות. יש המון מגוון של משחקים שכל אחד יכול למצוא את מקומו בו כמפתח משחקים. אבל בואו נדבר קצת על התעשייה. לא כולם יודעים, וכאן המקום להגיד. התעשייה הזאת מגלגלת כמעט 100 מיליארד דולר. אלה הנתונים שחברת ניוזו של 2016. אנחנו שמים לב שעיקר השוק צומח במזרח, גם בסין, בארצות הברית כמעט חצי חצי, כשהצפי הוא שבכל שנה השוק של כמעט 100 ביליון דולר, שזה מיליארדים, 100 מיליארד, הולך לעלות ב8-9% כל שנה. אנחנו יודעים שעיקר הצמיחה קורית בשוק הסלולר. רוב הזמן אנחנו עם הסלולר, אנחנו אוהבים לשחק במשחקי סלולר, וגם כאן אנחנו רואים עלייה גדולה בתעשייה הזאת. אנחנו מדברים על העלייה של הספורט הדיגיטלי, האי-ספורט. ברגע זה שאני מדבר איתכם, משחקים בו זמנית, ברגע זה, עכשיו, שאני מדבר איתכם, משחקים 25 מיליון שחקנים במשחק League of Legends. יש קהל ענק שצופה במשחקים האלה. 140 מיליון צפו בטורניר האחרון. יש לנו על זה תוכנית נפרדת. זאת אומרת, זו תעשייה לא רק של מפתחים, אלא תעשייה שהפיתוח משחקים עצמו משמש לעוד צרכים, כמו לתעשיית הבידור, למשל. משחקים עכשיו הם עניין רציני מאוד. יש אמרה שאומרת, תראה, אין שום טעם בשביל מה להשתמש במחשב בשביל לכתוב, לעשות מדעים. התפקיד היחידי של המחשב זה לשחק במשחקים. ובאמת, אני קורא למשחקים הדיגיטליים פוש טכנולוגי. מה זה פוש טכנולוגי? בשביל לכתוב מסמך וורד או להכין איזשהו עבודה לבית ספר, לא צריך מחשב עם כרטיס מסך חדש, לא צריך להשתכלל ולקנות קונסולה חדשה. עצם זה שאני משחק במשחקים שהם יותר ריאליסטיים, הם יותר אינטראקטיביים, הבינה מלאכותית של השחקנים שמשחקים נגדי היא יותר חזקה, מחייב אותי להשקיע בחומרה יותר גדולה. חומרה יותר גדולה, חברות מפתחות חומרה עבור המשחקים. היום אתה יכול למצוא במכשיר של כף היד בסמארטפון טכנולוגיה שיכולה להעיף את החללית הראשונה לירח. והסיבה לכך היא שהמשחקים הם אלה שגורמים כל הזמן להתפתח, גם מבחינת החומרה וגם מבחינת התוכנה. לכן אלה הגורמים שהופכים את תעשיית המחשב או המשחקים לתעשייה, תעשייה שהיא פוש טכנולוגי, שמושכת את הטכנולוגיה ואת הקדמה ואת החידושים קדימה. זאת התעשייה. משחקים גם משמשים בקולנוע. אנחנו לא נדבר על אומנות במשחקים, אבל אנחנו יודעים שהרבה מקרים סרט יוצא כקדימון למשחק. פעם זה היה הפוך. עכשיו בואו תנחשו כמה כסף מרוויחים בתעשיית המשחקים וכמה כסף מרוויחים בתעשיית הקולנוע. 100 מיליארד בשנה. תעשיית המשחקים הדיגיטליים מגלגלת פי 2.5 הכנסות מתעשיית הקולנוע והטלוויזיה. גם יחד. אנחנו יודעים שבעתיד, לפי אילון מאסק, המשחקים הולכים להיות משולבים בכל אורחות החיים שלנו. אם זה אפליקציות כמו שאנחנו מכירים כבר ווייז וגם אפליקציות אחרות, אנחנו נראה את המשחוק נכנס וחודר לכל החיים שלנו, כל מהלך החיים. מה שזה אומר, שהולך להיות ביקוש גדול מאוד למהנדסים, למתכנתים, וכמו שאנחנו יודעים לא רק למתכנתים, אלא כל מי שמתעסק בתחום הזה של תעשיית המשחקים. מנועי משחקים משמשים לנו לבנייה של משחק, הם חוסים לנו הרבה שעות אדם ומאפשרים לנו ליצור דברים בצורה אפקטיבית ויעילה. אנחנו מכירים מנועי משחקים, אחד מהם הוא יוניטי שהוא מנוע מוביל שבו גם משתמשים בו סטודנטים.
יחד עם זאת, אנחנו יודעים שתחום המשחקים נשלט ברובו על ידי גברים. אוקיי? מבחינה סטטיסטית, על כל 10 גברים, יש 2 נשים שמפתחות משחקים. אבל הדבר הזה הולך ומשתנה. המגמה הזאת של חדירת נשים ובנות לתחום הפיתוח הולך ומשתנה, וזה מה שאנחנו שואפים אליו. אתם צריכות להרגיש שאתם מסוגלות. אם יש תלמידות שצופות בנו, אני רוצה להראות לכם דוגמה. הדוגמה היא של קים סוויפט. קים סוויפט התחילה בתור תלמידה שפיתחה משחק נורא יפה על מלכה שהולכת ומחפשת את הנסיך, להציל את הנסיך. והמשחק הזה הפך על ידי חברת ולב, שודרג ונהפך למשחק שנקרא פורטל, למי שמכיר. משחק מאוד מפורסם, מאוד ידוע, וקים סוויפט היא המפתחת הראשית שלו, והיא אחת הדוגמאות הטובות ביותר לכך שגם נשים ובנות יכולות להשתמש בכלי הזה של הפיתוח משחקים על מנת להתקדם וליצור קריירה. בואו נראה שהוא קליפ מתוך המשחק. תשימו לב, הוא פחות משחק של עיריות, אבל יותר משחק של אסטרטגיה וחשיבה והתמצאות במרחב. הפורטל הוא, ברגע שאני כאילו לוחץ על מקום מסוים באדמה, פותח פתח ואני יכול לצאת במקום אחר, והמטרה שלי היא להעביר, לעבור ולהעביר דברים ממקום למקום וגם לעבור חדרים. המשחק הזה הצליח מאוד והוא נחשב לאחד המשחקים המצליחים ביותר בעולם, וזאת גרסה 2, אנחנו אומרים שהוא גיימפליי של גרסה שנייה של המשחק. אני יוצר איזשהו חור עם הרובה המיוחד שיש לי, ואני עובר, שימו לב, אני יכול להעביר דבר ממקום אחד למקום שני, ואז לפתוח ולעבור למכשול הבא. כמובן שאני נלחם בכל הרובוטים שרוצים להרוג אותי, אבל עדיין המשחק הזה עצמו הוא משחק שמשלב המון אסטרטגיה, המון חשיבה והמון תלת מימד. זה היה משחק פורטל, וקים סוויפט היא מפתחת הראשית שלו וכדמות לחיקוי. ארצות הברית, ברק אובמה, הנשיא הוציא של ארצות הברית, השקיע שנה ובשלוש שנים האחרונות 500 מיליארד דולר בשילוב של משחקים כמו פורטל ומשחקים אחרים במערכת החינוך האמריקאית. למה הם עושים את זה? יש להם 3 סיבות למה הם עושים את זה. אחד, הפיתוח משחקים עצמו משמש ללמידת תכנות וללמידת מדעים. דבר השני, אובמה בעצמו הכריז שהוא רוצה לשמור על יתרון הטכנולוגי של ארצות הברית על פני שאר מדינות העולם, שראינו שלאט לאט מתפתחות ועולות, כמו סין והודו. וכמובן, הדבר השלישי, לא פחות חשוב, לשלב את הבנות בתעשיית ההייטק על ידי זה שהן נכנסות לתחום של הפיתוח בצורה משחקית יותר. לא כשיעורים פרונטליים, אלא יותר בשיעורים של תכנות ולמידה של משחקים, ודרך זה נכנסות להייטק. מה חשוב, או מה כל משחק מצליח חייב לכלול? לא הכל, אבל חלק מהדברים. מה דעתכם? האם חשובה הגרפיקה? האם חשוב הסיפור? האם חשוב המשחקיות עצמה של הגיימפליי? אבל אפשר להגיד שלכל משחק יש 4 מרכיבים. המכניקות, החוקים הנסתרים שמפעילים את המשחק, הטכנולוגיה שעל גביה הוא יושב, הסיפור והאסתטיקה, שזה סך הכל החוויות של השחקן במשחק. אנחנו נארח כאן באולפן מפתחי משחקים עצמאיים ומפתחים שמפתחים בחברות, ודרכם נלמד טיפה יותר טוב על התחום הזה. מושגי המפתח בפיתוח משחקים הם, כמו שציינתי קודם, 4 המרכיבים הקודמים, וכשאתה מפתח משחקים, אתה שואל את עצמך את השאלות האלה. האם אתה זקוק לזה במשחק שלך, ואם אתה זקוק להם, אתה תפתח אותם בצורה טובה. אנחנו יודעים היום שמשחקים גם משמשים לא רק לפיתוח משחקים רק להנאה, אלא משחקים לצורך השגת מטרות אחרות, אם זה לאימון והכשרה, לעסקים, לשיקום, למידה שיתופית. אנחנו קוראים לזה serious game, זה תחום מאוד מאוד גדול ונרחב, שבו מתעסקות חברות הלמידה, חברות הלמידה מרחוק, ארגונים, ממשלות, הצבא, בעצם שם התחיל הכל. אז יש לנו כאן דוגמאות לכל מיני דברים שפותחו על מנת לשפר דברים או להשיג מטרות אחרות. התחום נקרא serious game, וזה גם תחום שמפתחי משחקים יכולים למצוא את עצמם. יש לנו פיתוח משחקים עבור שיקום תנועתי, עבור שיקום בכלל, אם זה אנשים שנפגעים או אם זה מניעה של דברים, צרכים מיוחדים, או לחיזוק דברים, למשל עבור מבוגרים. אז יש לנו כל מיני סוגים וכל מיני פיתוחים שאפשר לעשות בתחום הזה של פיתוח המשחקים, תחום נפלא, ואני ממליץ לכם לקרוא עליו וללמוד עליו יותר. אז לסיכום, בואו לשחק. אני מזמין אתכם להיכנס לאפליקציה שלנו ולשחק במשחק של האפליקציה שבה אתם תראו עד כמה אתם באמת מבינים בפיתוח משחקים. והפעם הבאה להתראות, Game On.
היי, שלום לכולם, אנחנו בתוכנית הגיימינג, והפעם על פיתוח משחקים באולפן, זיו ועומר. שלום, מה שלומכם? אהלן, מה העניינים? נהדר, תגידו, איך הגעתם לתחום הזה של גיימינג בכלל? אני חושב שאת הגיימינג התחלנו עוד בשלב קצת יותר מוקדם, של החיים, שהיינו ילדים, איפשהו שיצא אזור הגיימבוי קולור, התחלנו להיכנס לתוך העניינים, ומאז רק התחלנו ושיחקנו בעוד משחקים, והתפתחנו בעצם, שם אני חושב שהכל התחיל. והיום אתם בעצם נמצאים במקום שאתם מפתחים משחק מאוד מעניין לילדים צעירים. איך הגעתם לרעיון של קיטקוט ועל מה זה עובד? תראה, היום אנחנו סטודנטים, מדעי המחשב, הנדסת תוכנה, בבאר שבע, ונכנסנו לתוך מאיץ ששייך לאוניברסיטה, שבעצם נתן לנו פלטפורמה מאוד גדולה להתחיל ולפתח משחק, שהמטרה שלו הוא לפתח אצל ילדים את היכולות וההבנה והפיתוח של חשיבה תכנותית כבר מגיל צעיר. אוקיי, אנחנו רואים את זה עכשיו ברקע, אפשר ממש לראות בקליפ איך הדברים נראים. אני פשוט רואה פה ממש עולם וירטואלי, נכון, דרקונים, מאוד יפה. בקליפ אתה בעצם רואה את העולם הווירטואלי, שאותו ילד, הילד שאותו משחק במשחק ורוצה לפתח את היכולות, בוחר את הדרקון האישי שלו, נכנס לתוך התמונה, משחק בעולם וירטואלי, פוגש את חברים שלו, מפתח את האי האישי שלו ובעצם חי בתוך המשחק. ואיך זה קשור לתכנות? מה זה החשיבה התכנותית בכלל שאנחנו מדברים עליה כל כך הרבה? אז זהו, אז אנחנו כאילו בעיקרון מה שפיתחנו זה יצרנו בעצם איזשהו פלטפורמה שבמקום... אז מה שבעצם ניסינו ליצור זה אפשר לראות גם המסך שבעצם יש לנו איזשהו פעולות כמו הקורבן משחק בתחוד הימינה ובעצם הדרקון צריך להגיע ליד שלו שקורא מפרגע הטובה בסך הכל זה מגמה איזשהו חשיבה שמשתמשים בה בתכנות ובכלל בכל זה איזשהו basic skill אני רואה שאין פה בכלל שפה, שאין פה מיידים נכון אם אני ילד סיני אני רוצה לסבר לכם את האוזן, יש דבר כבר אמהות הטייגריות הסיניות מוכנות להשקיע $10,000 בשנה כדי לתת לילדים שלהם הצעירים, בני ה-5, בני ה-4, להתחיל ללמוד תכנות. למה זה כל כך חשוב ללמוד חשיבה תכנותית לדעתכם? אז זהו, חשיבה תכנותית קודם כל היא... זה לא רק מי שרוצה להיות מתכנת צריך את החשיבה הזאת. זו חשיבה שיכולה לעזור לך בכל פן בחיים, אם זה יצירתיות, חשיבה ככה כמה שלבים קדימה. ובעצם אני חושב שכל אמא רוצה שהילד שלה בעצם תהיה לו חשיבה בריאה והיגיון, והמשחק הזה שאנחנו בעצם מייצרים ממש דוחף לכיוון הזה. אז אם נוכל כאילו לראות שוב את המשחק, לראות איך זה באמת עובד, מה אנחנו עכשיו מדברים? אנחנו בתוכנית בגנוע, בתוכנית בגנוע, בתוכנית בגנוע, בתוכנית בגנוע, בתוכנית בגנוע, שרוצים להיכנס לעולם הזה שבכלל להיות מפתחים. מה צריך, איזה קישורים צריך בשביל לדעת לפתח כזה משחק? שום ניסיון וכן מעניין אותה העולם הזה וכן רוצה ללמוד ולא בכך רוצה להיות מתכנת אלא רוצה להרגיש את העולם ולהיות מוכן לכל דבר שהוא ירצה לעשות. אנחנו בעצם מפתחים פה סוג של חשיבה של המאה ה-21 שבעצם דורשת מילדים כן את ההבנה של לדעת לחשוב כמה צעדים קדימה ולהבין איך העולם שכולנו חיים בו, בעצם עולם המחשבים עובד ומתפתח ובעצם הרעיון הוא ממש לבוא וילד שבלי אף ניסיון יכול להיכנס לתוך המשחק ולהתחיל להבין מה זה תכנות, איך העולם בנוי, אין פה שום לא צורך בקוד, שום פחד מלהיכנס. לא צריך לשפה, שום דבר. זה לגבי השחקן, אבל אם ילד עכשיו צופה בנו, ילד בכיתה ו' או בכיתה ז', בחטיבת ביניים או אפילו בתיכון, והוא רוצה לפתח משחק כזה, תלת ממדי, איך עושים את זה? זה מה שמעניין את התלמידים. אז מה עושים? אם נוכל לראות את זה שוב, את העולם הווירטואלי, כי זה נורא יפה. בואו נראה, כן, זה פשוט נראה מדהים, אז בואו נראה. בגדול, מה שצריך... מי שמפתח, עכשיו עוברים לכובע של המפתח, מכובע השחקן לכובע המפתח. אז זהו, בכובע המפתח, בגדול יש עכשיו הרבה מאוד תוכנות שבאמת עוזרות לפתח בצורה מאוד נוחה. לדוגמת, את המשחק הזה פיתחנו בפלטפורמה שנקראת יוניטי, שזה באמת עזר לנו. לא צריך ידע too much בתכנות, צריך שיהיה ידע בסיסי. לדעת שפת תכנות, צריך לדעת שפת, כמובן, צריך לדעת שפת תכנות, ואני חושב שבכלל, בתכנות זה הרבה להשתפשף, זה לנסות, זה ניסוי ותהייה, וככה עם הזמן באמת מצליחים. כמה שעות בשבוע אתם משקיעים לפתח את המשחק, שהוא עדיין בפיתוח, מנסה כי אני מכיר, כי אנחנו, כן, נסביר דבר פשוט. הרבה מאוד, זה לא עניין פשוט, כל פעם אתה עושה משהו, ומבין שצריך לעשות אותו בצורה קצת שונה,
מתחיל מחדש, אסור לפחד, צריך לרוץ על זה קדימה. זה הנקודה המרכזית, אסור לפחד, צריך, עדיף לטעות מאשר פשוט לא לנסות. זאת אומרת, זה חשיבה של, חשיבה משחקית, מה שאני קורא לה, כאילו, עדיף שתיכשל, אתה עומד מהכישלון, משתמש בזה בשביל להשתפר ולהיות טוב יותר. עכשיו, מה החזון שלכם לגבי המשחק, קיטקוד? כי יש בשוק כל מיני תוכנות, אנחנו מכירים את סקרץ' של MIT, של מיץ' רזניק מהמדיה לב, ועוד תוכנות של לימידת תכנות לגיל צעיר. ששם אתה כן, זה אומנם חזותי, אבל אתה עדיין צריך שפה. מה החזון שלכם לגבי קיטקוד? אנחנו באמת באנו ואמרנו, רצינו ממש לפתוח את העולם לכולם. לא חשוב מי אתה או בן כמה אתה, ההבנה מאוד בסיסית של תכנות כפתורים, לא דורשת ממך שום דבר, בין אם אתה מדבר עברית, אנגלית, רוסית, כל דבר כזה אנחנו אחר. רואים עכשיו רק להדגיש, אנחנו רואים לכל מי שצופה בנו, תבינו, עכשיו מדובר בגריסת דמו של פרויקט, חשיפה ראשונה של פרויקט שנמצא בפיתוח. זה לא גרסה סופית, זה לא שאפשר לשחק עכשיו במשחק ככה להוריד את זה בצורה חופשית עדיין. בקרוב. זה עדיין בקרוב, אבל זה עדיין גרסת פיתוח, לכן מה שאתם רואים פה זה גרסת ניסיון שממחישה את היכולות של המשחק. אם זה העולם, ואם זה הדברים שאפשר לבנות בעולם, ואם זה הלבלים של התכנות, או השלבים של התכנות וכן הלאה. אוקיי. אז הרעיון הוא בעצם כן לפתוח את זה לכולם. הפתיחה מאוד גדולה הזאת היא על ידי תכנות כפתורים, ואין בעצם אף מילה במשחק עצמו, הכל ממש ויזואלי והגיוני. ובעצם הרעיון היה לפתוח את זה לכולם ולתת את האפשרות שכל אחד שרוצה להיכנס לעולם הזה, יהיה לו בעצם את הקפיצת מדרגה הגדולה. זאת אומרת שהוא יכול ללא החסמים הטכנולוגיים, אין כאילו כמעט חסם של שפה. אם דיברנו על משחקים שהם שוברי תרבות ומחסומי שפה ותרבות, אז פה כל ילד, בכל העולם למעשה, אפשר לחבר בין ילד, רגע, ותהיה אולי אפשרות שילד מהודו, כמובן. יוכל לשחק יחד עם ילד מישראל, או ילד מסין יוכל לשחק עם ילד בישראל, או ילד בערב הסעודית יוכל לשחק עם ילד ישראלי? בשלב המתקדם גם של, לא בגרסת הדמה, בגרסות מכוערות יותר, אנחנו מתכננים לעשות איזשהו מולטיפלייר, שממש... מולטיפלייר רק למי שלא מכיר, זה משחק מרובי משתתפים. כן, משחק מרובי משתתפים, שכמה משתתפים יוכלו לשחק ביחד, גם יהיה איזשהו צ'אט בסיסי, וגם יותר מזה, הם יוכלו לשתף פעולה כדי בעצם ממש לבצע את הפעולות. זאת אומרת, אני יכול, אתה בעצם אומר שאני, זה משהו חדש מה שאתה אומר עכשיו, שלא שמעתי את זה קודם. אתה אומר בעצם שאני יכול להחליט שאני רוצה, ראינו שם דרקון, שאני רוצה להגיד לו לאן ללכת, בעצם לא להגיד לו, אני כאילו לוחץ על סימנים שמהווים את החשיבה הלוגית, ואז אם נתקעתי במשהו, אני קורא לחבר שלי שנמצא במקום אחר בכלל בעולם, אומר, בוא תעזור לי ביחד לעשות, להשלים את המשימה, כזה דבר. זה נשמע מדהים. זה גם, כמו שאתה אמרת, וגם בכללי שפשוט אנחנו ניצור איזשהו משימות שדורשות שיתוף פעולה. כי כמו שאמרנו שחשבנו בעצם איך לכוון את המשחק הזה, אחד הדברים המאוד חשובים כשאנחנו גם עכשיו כסטודנטים וגם בכלל בעולם הזה, זה שיתוף פעולה. זה צריך, כל בן אדם צריך לדעת שגם במיוחד בתוכנה שעכשיו אתה בא לפתח, אתה לא יכול לפתח הכל מעל לפתף. ברור. אתה נעזר בעוד אנשים. אתה נעזר בעוד אנשים כי לבד למעשה אי אפשר. זה כמו משחקי רשת מרובי משתתפים שדיברנו, יש לנו פרק על מנהיגות. העניין שמעניין אותי, צופים בנו גם הורים. הורים לילדים. צעירים וגם בחטיבות ותיכונים. מה אתם יכולים להגיד להורים על העולם הזה של התכנות, העולם של הלמידה של תכנות דרך המשחקים, בעצם המשחק הוא הגשר, איך, מה אתם יכולים לספר להם? אתם יכולים לפנות להם עצמם ולספר להם מה המסר, ככה לסיום. אני אתחיל ואגיד שאנחנו בעצם הבאנו את המשחק הזה מצורך, הכוונה שאנחנו גדלנו לתוך, נולדנו לתוך העולם הטכנולוגי, נולדנו למשחקים, שלנו מסכים, וגדלנו בעצם בתוך זה, הגענו להיות סטודנטים למדעי המחשב והנדסת תוכנה, ובמהלך הלילות הבנו שאם היו מלמדים אותנו את הכל בשלב טיפ-טיפה יותר מוקדם, להתחיל קודם, את כל הסיפור. היינו יכולים להתחיל. ובעצם כל הפרויקט שלנו התחיל מאותה נקודה שאמרה, בוא נעזור לילדים הקטנים כבר להיכנס לעולם הזה בצורה יותר חלקה ויותר מהירה. שוב, אם ככה אנחנו פונים להורים ואומרים, אז גם בתוך המשחק שלנו יהיה את הפלטפורמה ההורית, או של המורה, או הגוף המפתח. זה מעניין, זה משהו שלא שמענו קודם. אז יש פלטפורמה שבעצם גם ההורה יוכל להיכנס, ומה יוכל לראות? בעצם אפשר לראות את ההתקדמות של הילד, להבין מה הילד בעצם למד, ככה שכל דבר שהילד עומד, גם ההורה יוכל ככה להשאיר את הידע האישי שלו. משוב, עבודה בין חברים, אישורים, פיקוח על הילד, כל הדברים האלה כן יתאפשרו להורים. פלטפורמה מאוד פתוחה, מאוד ידידותית, מאוד פשוטה. הבנתי, בואו לא נגלה את הכל, כי אני מבין, ככה, אולי אנשים לא הבינו, או מי שצופה בנו, אבל אני אתן לכם ככה, מדובר בסטארט-אפ. זה סטארט-אפ של חדש. וכל סטארט-אפ יש לו חזון מסוים, ואני חושב שפרסתם פה את החזון מאוד, מאוד יפה,
כשאתה דיברת על הצורך, אתה אמרת שבעצם צורך שבא ממכם, שזה נורא יפה. זאת אומרת, אם הייתי לומד, מתחיל ללמוד קודם, הייתי אולי היום יותר טוב, אבל יכולים לספר, כי אני יודע שעשיתם שהיא עבודה על הצורך שמגלים אותו, לא רק צורך שאתם גיליתם, אלא זה צורך שקיים בכל העולם, נכון או שאני טועה? זה צורך שקיים מאוד בעולם, רואים את זה היום בהרבה מאוד פלטפורמות ומשחקים שכן נפתחים לעולם. שוב, כל המשחקים האלה מאוד ידידותיים, כוללים קוד ולא רק תכנותי כפתורים. אנחנו באנו ואמרנו, בוא נעשה את זה מאוד ידידותי. בוא ניקח משחק שכולנו אוהבים לעשות, לא משנה מי אתה או בן כמה אתה, כולם אוהבים לשחק. נכנס לעולם הזה ובתוך המשחק נוסיף את הערך הנוסף הזה של תכנות. דרך המשחק הזה נוכל ללמוד צורת חשיבה קצת חדשה, קצת מאתגרת, ושוב, העולם הזה בעצם מוקף באיזשהו משחק שאמור להיות מאוד מענה וחוויית. וחשוב להדגיש במיוחד להורים גם שזה, כן. גם מי שלא רוצה בהכרח שהבן שלו לא יהיה מתכנת, זה כי הדברים שאנחנו נותנים הם בעצם נכונים לכל עבודה ובאשר תהיה. אם זה לצורך העניין עורך דין, רופא או מהנדס כלשהו, הכישורים שאנחנו בעצם מנסים להקנות, זה משהו שהוא טוב לכל אחד בתחום האחר. כישורי חיים דרך התכנות, נהדר. אז תודה רבה שהתארחתם אצלנו. Game on לכולם, להתראות. שלום שלום, אני שמח שבאתם. היום אנחנו מארחים באולפן מפתח משחקים בכיר, איישר מלונדון. שלום ירוסלב, מה נשמע? היי חנן, הכל בסדר, מה שלומכם בישראל? שלומנו מצוין, שמע, אני מציע שככה נרים איזה כוס, ככה נשתה כוס, אצלכם כוס תה, אצלנו שותים קפה. כן, תה עם חלב, תה עם חלב, נהדר. אוקיי, תראה, אנחנו מכירים כבר די הרבה זמן, והסיבה שככה אני מאוד שמח שאתה כאן, היא העובדה שהחבר'ה שצופים בנו רוצים לדעת מה זה תכנות משחקים. איך הגעת להיות מתכנת משחקים? ויותר מזה, איך הגעת להיות מתכנת משחקים עכשיו באחת החברות הכי גדולות בעולם, בלונדון? אוקיי, אז קודם כל יש תכנות משחקים הוא תחום מאוד נרחב, זה בעצם כולל הרבה תחומים שונים של הנדסה ותכנות, יש מתכנתים ומהנדסים מכל מיני סוגים שעובדים על משחקים, אז אני קצת אפרט בהמשך על כל תפקיד ובעצם במה מתעסקים, והגעתי לזה בעצם בתור ילד, נער, הייתי גיימר, בעצם כמעט ולא הלכתי לבית ספר, אני מודה, ולא חשבתי על זה בתור מקצוע עד בערך אחרי הצבא, שחשבתי מה אני הולך לעשות עם החיים שלי, מה אני אוהב לעשות, ומשחקים זה משהו שהוא בעצם הכיף הכי גדול, זה הדבר שאני הכי נהנה ואני אוהב לעשות אותו, אז אמרתי, ננסה גם להפוך את התחום העניין הזה למקצוע. תחביב של פיתוח, בעצם התחלת בתור גיימר, אחד שמשחק במשחקים, ואז התחלת גם לפתח בתחביב, כאילו לא כמקצוע, את המשחקים. למדת לתכנת באופן עצמאי? לא, את האמת שלא. אני סיימתי את הצבא ובעצם חיפשתי ככה איזה תואר אני רוצה ללמוד, וחיפשתי בעצם תואר שקשור לתחום המשחקים, ומצאתי רק מקום אחד בישראל שבאותו זמן הציע תואר מתמחות במשחקים, שזה מכללת שנקר עם התמחות... לא בקורס. שם הכרנו בקורס, אז אפשר להגיד שחלק מהסיבה שהגעתי להיות מפתח זה הקורס הזה שבזכותו נרשמתי לשנקר. ומשם, איך בעצם אתה מגיע להיות מפתח משחקים בחברות בארץ ובחברה בחול עכשיו? אז זה היה ממש ספונטני, לא חיפשתי עבודה ופנו אליי בלינקדאין מיוביסופט ואמרו, אנחנו צריכים באופן די דחוף פלטפורם אינג'יניר, שזה בעצם מפתח שאחראי על אינטגרציה של פלטפורמות מסוימות ושל מובייל, בעצם לא עובד על תחום המשחק, על פיתוח המשחק עצמו, על הגיימפליי, אלא יותר על אופטימיזציה למובייל, על אינטגרציה של כל מיני פלאגינים ובעצם תחום יותר טכני מאשר תחום של פיתוח גיימפליי AI ודברים יותר של משחקים. זאת אומרת, ככה נוכל לראות ברקע את אחד המשחקים שאתה היום ככה עוסק בהם במסגרת העבודה שלך, נקרא להם משהו כאילו עם השארק, נכון? זה משחק שאתה צריך
יש איזה קריש רעב, ואתה בעצם אחראי על ההתאמה שלו לכל המכשירים בעולם. כמה שחקנים משחקים במשחק הזה, ומה אתה יכול לספר לנו על התפקיד שלך? אנחנו רואים ברגע את המשחק. יש עשרות מיליונים, אם אני לא טועה. אני לא בתחום האנליזה, אז קשה לי להגיד, אבל הוא משחק מאוד פופולרי. כמה זה פופולרי? אנשים שלא מכירים. מה זה, מיליון, שני מיליון, שלושה מיליון שחקנים? סביבות של מאות מיליונים, כמה מאות מיליונים, אם אני לא טועה, כשהמשחק יצא במאי, אז הוא היה, במאי 2016, הוא היה מקום ראשון בהורדות כמעט בכל המדינות, במשך כמה שבועות. זאת אומרת, מאות מיליונים של אנשים משחקים את הקריש הרעב הזה. בקריש, במשחק. כן. מדהים, אז מה אתה יכול לספר כאילו באמת על ה... על התפקיד של מפתח משחקים, ומה זה שונה מכל דבר אחר, או בעצם מה, ממה אתה נהנה בעבודה שלך? אז אני נהנה בעיקר מזה שיש לי את האפשרות לשחק במשחקים שאנחנו מפתחים, ולתת פידבק, פידבק התפתחותי למשחק, איך שאני רואה, בדרכים שאני רואה שאפשר לשפר את המשחק. לא תמיד מקשיבים לכל הפידבק, אבל האפשרות הזאת זה ממש כיף להשפיע, ושיש לך את היכולת לגבש את המשחק הבא שיצא, ובשם שלך חרוט על משחק, משחק שמאות מיליונים של אנשים משחקים בו. זה נורא כיף. והתפקיד עצמו, בעצם התפקיד שלי הוא, כרגע עברתי תפקיד, אבל במשחק הקודם זה הפלטפורם אינג'יניר, שזה בעצם... אחראי על הוצאה של משחק לאנדרואיד, iOS, התאמה של איכות גרפית לכל פלטפורמה, כי נגיד באנדרואיד יש דיווייסים שהם חלשים, יש דיווייסים שהם חזקים, אז אנחנו רוצים לתת את החוויה האופטימלית לכל סוג של מכשיר, החל ממשהו כמו סמסונג גלקסי S4 עד אייפון 7, אז אנחנו רוצים לתת את הגרפיקה המרבית ואת ה... חוויה הכי טובה. פשוט כי הרבה מאוד אנשים משחקים בסמארטפונים, זאת אומרת, אם אני איך אתה מפתח, יש מנוע משחקים שהרבה מאוד אוהבים לפתח בו, שנקרא יוניטי, אני לא יודע אם בזה אתם פיתחתם את המשחק, אבל מן הסתם צריך לעשות את ההתאמות, אני איך שהדמות של הקרי שמופיעה על מסך גדול, תיכנס בתוך מסך קטן, ולהפוך את כל האלמנטים של, של המכשולים, או של האפקטים, של המים, הכל כאילו צריך להיות מותאם לכל מכשיר. זה אתגר לא קטן מן הסתם. זה אתגר מחשבתי, כן, תכנותי, הנדסי, או שזה פשוט אתה לוחץ על כפתור והכל עובד. איך זה עובד? לא, לא, זה לא רק לוחץ על כפתור, זה הרבה עבודה קשה, הרבה מחקר, מתמטיקה גם בשביל אנליזה, וזה באמת תחום שלוקח חודשים, אם לא שנים, בשביל להביא משחק לרמה שהוא יכול לעבוד על כל מיני פלטפורמות. לצורך העניין, לפתח את הגיימפלי של המשחק, זאת אומרת, את המשחקיות, את השליטה במשחק, את הפיזיקה, זה תחום של פיתוח המשחק עצמו, של הגיימפלי, זה נגיד לוקח 50% מהזמן, ועוד 50% מהזמן זה להתאים אותו שהוא ירוץ טוב על כל הפלטפורמות. זה אתגר מאוד גדול ביחס לנגיד לקונסולות, שבקונסולות יש לך חומרה אחת, ואתה תחת המגבלות של החומרה הזאת יכול לעשות א', ב', ג', ואתה לא צריך לחשוב מראש על זה שפתאום אתה צריך לרוץ על חומרה שהיא הרבה פחות טובה או הרבה יותר טובה, ואתה רוצה לשפר, לתת חוויה יותר טובה על חומרה יותר טובה. אז זה בעצם האתגר במובייל שהרבה מאוד אנשים לא מכירים שהאתגר הזה קיים. כן, זאת אומרת, המשתמש הרגיל אותו זה לא מעניין, הוא לוחץ על כפתור והוא רוצה שהכל יעבוד חלק ונהדר ונפלא, וזוכר שגם בשיחות שלנו לפני, על כל מיני פרויקטים אחרים ככה אתה מדבר ואתה אומר, תשמעו, זה לא כל כך פשוט, צריך כאילו... מבחינה חישובית, יש פה אתגר הנדסי ומתמטי מאוד גדול כדי שהמנוע יתמוך, זאת אומרת, כדי שהשחקן שהוא משחק, הכל יעבוד, ירוץ חלק וטוב, צריך לעשות כל מיני שפצורים ושינויים גם בנוסחאות וגם בכל הדברים של המנוע על מנת שהמשחק ירוץ חלק, נכון? זה כאילו, זה האתגר, זה הפיצוח בעצם. כן, כן, בצורה כללית, כן, זה אתגר, כן. יש כמה שיטות לגרום לזה לעבוד, לפעמים לא רוצים שיטה, אז מחפשים דרך עקיפין, מחפשים, מנסים לפתח משהו לבד בשביל להתמודד עם האתגר הזה, אבל באופן כללי, כן, זה להתאים את ה... לא את המנוע, להתאים את ה... את ה...
צורה שבה המשחק שלך משתמש במנוע בשביל שהמשחק ירוץ בצורה מרבית על כל המכשירים. תראה, צופים בנו בתוכנית גם הורים, גם תלמידים, גם הורים. יש איזשהו משהו שאתה יכול לספר מהנקודת מבט שלך כרגע בלונדון על כל התעשייה הזאת של המשחקים, מה שנקרא גיימינג אינדסטרי, לאן אנחנו הולכים? לאיפה עוד אפשר להתפתח מכאן? זו שאלה מעניינת, ואני חושב שהרבה אנשים רוצים לדעת את התשובה, אין לי משהו ככה החלטי להגיד, אין לי משהו חקוק באבן להגיד על זה, אבל בעצם התחום של המובייל כרגע הוא התחום שהכי מתפתח בצורה הכי מהירה ומרוויח הכי הרבה כסף בכל האינדסטרי של הגיימינג. והתחום הזה הופך למאוד מדעי, בעצם בהשוואה לשנים שהמובייל רק, שהסמארטפונים רק יצאו והמשחקים הראשונים שיצאו, שזה היה בעניין של מזל, שזה היה להוציא משחק, הוא תופס, אתה מרוויח כסף. עכשיו זה עניין מאוד מדעי שיש לך, בכל חברה גדולה יש לך צוותים של אנליסטים שמנתחים. ממש מקצוע. ממש מקצוע, מרמת הרעיון עד רמת המשחק הגמור, מנתחים כל הזמן כמה המשחק ירוויח, ובעצם חברות רבות משקיעות לפעמים מיליונים במשחק ומחליטות להרוג אותו לפני שיוצא לשוק, בגלל שאומרות, מהמחקר שעשינו, מהסטטיסטיקה שאנחנו הסקנו, המשחק לא רווחי, לא שווה לנו להוציא אותו, ממשיכים למשחק הבא. זה ממש הופך, זה תחום נורא מדעי, זה לא רק עניין של פאנ, זה עניין של KPIs, מה שנקרא, זה נתונים סטטיסטיים על כמה המשחק רווחי, כמה... נכון, אנחנו קוראים לזה הנדסת עושר. שאלה באמת, יש כאילו סברה או הנחה או דעה שרק אם אתה יודע לתכנת, אתה יכול להיות בתעשייה הזאת. צופים בנו גם תלמידים שהם לאו דווקא, אתה יודע, במדעי המחשב או למדו תכנות. האם יש מקום, גם מישהו שהוא לא מתכנת, להיות בתחום הזה? ואם באמת צופים בנו גם הורים וילדים, יש איזשהו טיפ ככה לקראת סיום שאתה יכול להגיד, אתה יכול לשתף בטיפ שלך מהמקום שאתה יושב, אם מישהו רוצה להיות מפתח משחקים, מה הוא צריך לעשות? זה שתי שאלות, אני יודע. אחת זה האם מפתח יכול להיות גם, או מישהו שעוסק בתעשייה, לא חייב להיות, הוא יכול להיות גם שהוא לא מפתח משחקים או מתכנת. והשאלה השנייה, איזה טיפ להורים אתה יכול לתת ולילדים ולבני נוער שצופים בנו עכשיו, אם מישהו רוצה להיות בתחום הזה? אוקיי, אז קודם כל, תכנות זה ממש לא התחום היחיד שאתה יכול להיכנס בו לתעשייה הזאת, ודווקא רוב העובדים בתעשייה הם לא מתכנתים. בדרך כלל, לפי מה שאני מכיר, בדרך כלל משהו כמו 30% מהעובדים המתכנתים. מעניין. יש בעצם הרבה מאוד ארטיסטים, אומנים שעובדים בתחום הזה, שהתחום של הארט, של האומנות, גם מתחלק לכמה תת-תחומים, שזה יכול להיות... מה זה ארט למשל? למה אתה מתכוון? אני מתכוון... לא כולם מכירים. נגיד לעשות חלק אחד של הארט זה... 3D art, זה בעצם הארטיסט שאחראי לעשות את המודלים למשחק, בעצם הדמויות התלת-ממדיות. תפקיד נוסף הוא אומן שמצייר את הסקצ'ים בעצם לפני שהמשחק יוצא, בעצם עושה סטורי בורד, הוא מצייר. הוא מעצב את הסיפור. כן, את הסיפור, אחרי זה יש אומנים שאחראים על טקסטורה, בעצם זה אומנים שהם לא צריכים לדעת אפילו תלת-ממד, הם צריכים, אבל... הם לא צריכים להיות ממש לגמרי 3D artist ולדעת מתמטיקה, הם פשוט צריכים לדעת לצייר יפה. בנוסף לתחום הארטיסט, תחום של הגיים דיזיין, זה בעצם אנשים שחושבים על העלילה של המשחק, שדואגים לזה שמשחקים. מעצבים שלבים? כן, זה level design, זה חלק מהגיים דיזיין. ובאמת, כל מה שצריך בשביל להיכנס לזה, זה הרבה אהבה למשחקים, ניסיון במשחקים, ורצון ויכולת לעבוד, לא צריך לבוא עם איזשהו רקע מקדים של צייר או מתכנת. זאת אומרת, גם אם אתה לא מתכנת, אתה עדיין יכול למצוא את מקומך בתעשייה הזאת. ואיזה איזשהו טיפ יש לך ככה לקראת סיום לבני נוער ולילדים שצופים בנו? עכשיו, אם הם רוצים להיות מפתחים משחקים, מה כדאי להם לעשות? אז קודם כל להאמין בעצמם, ולא להקשיב למי שאומר להם ש... יש הרבה אנשים שליליים שבאים ואומרים ש...
זה לא, שזה לא מקצוע, זה תפסיק לשחק, זה תתמקד במשהו רציני, כי זה כן משהו רציני אם אתה רוצה לעשות אותו. אז להאמין בעצמך, ובאמת, אם רוצים להיכנס לזה בצורה מקצועית, אז לחשוב מה, לאיזה תחום רוצים להיכנס, אם זה תכנות, ארט או דיזיין. מעניין. מעניין, זה פותח המון אפשרויות. סתם ככה לסבר את האוזן, כי לא, לא התעסקנו כאן בעניין של כסף, אבל בממוצע, כמה מרוויח מפתח משחקים? בחול נניח, או בארץ. שאלה קשה, זה תלוי. בממוצע כזה, לא תופס את רבי מילה, אבל שאנשים יקבלו מושג, לא לכולם יודעים על מה מדובר. אני יכול להגיד לך, בתחום התכנות, זה פחות מהממוצע הכללי של התעשייה. נגיד, אתה יכול ללכת לעבוד בבנק ולהרוויח יותר, אבל השאלה אם אתה תהנה מהעבודה באותה צורה שתהנה על המשחק. זה תמיד נכון. כן, אז זה פחות, קצת פחות מהממוצע. אוקיי, ירוסלב, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך שהשתתפת בתוכנית. אני מאחל לך המשך הצלחה בדרך שלך, בתעשייה ובכלל. נשמח להתפגש, ותודה רבה. בשמי, בשם כל התלמידים וכל הצופים שלנו שהתארחת אצלנו בתוכנית. תודה רבה. Game on, להתראות. תודה שאירחתם אותי. ביי, להתראות. ביי ביי. היי, שלום שלום, נמצא איתנו היום אלון, שהוא מפתח משחקים עצמאיים. מה שלומך, אלון? אלון, הכל טוב, מה שלומך? מצוין, מזמן נפגשנו, אני אוהב את החולצה. תודה רבה. גיים דיזיינר, אמיתי לגמרי. תגיד לי, מה זה אומר לפתח משחקים עצמאיים? כי שמעתי שאתה מפתח משחק עכשיו עם צוות. כן. נראה אותו ברקע אולי. מה, על מה מדובר? כן, אז זה משחק שנקרא Modern War. זה משחק שהתחלנו לפתח אותו כבר כמעט לפני שנתיים. קודם עכשיו על מסך המלא. כן, כן. שנתיים, וואו. כן, לקח המון זמן, אני גם אסביר למה. בהתחלה היינו ארבעה אנשים עם רעיון לעשות משחק, ולאט לאט גדלנו, והיום אנחנו 15 אנשים. וואו. כולם ישראל חוץ מאחת שזאת לנו מגרמניה. אוקיי. מה המשחק? מה המשחק? רואים אותו ככה ברקע? אז זהו, זה משחק אסטרטגיה, בזמן אמת. לא כמו סיביליזיישן, זה יותר כמו סטארקראפט וקומנד אנד קונקוור והמשחקים האלה. שבעצם אתה משחק יצור, חייזר, שחי בעולם מים, דמיוני. אני רואה, זה ממש יפה. תודה רבה. אז אתה יצור, ואתה בעצם מפתח את עצמך איך שאתה רוצה, אתה יכול לבנות לעצמך כל מיני איברים שונים, החל מפה לתותחים שונים, לבלוטות שמייצרות חומצה, וכל מיני טנטקל וזרועות ודברים כאלה. ואז אתה בעצם חותך את עצמך לחתיכות קטנות, וכל חתיכה הופכת ליצור. משכפל את עצמך. משכפל את עצמך. לאותו יצור או ליצור אחר? יצור חדש, שאתה שולט עליו בנפרד, ואז ככה אתה בעצם בונה לעצמך צבא שלם מתוך היצור הראשון שלך שבנית. תשמע, זה מזכיר לי את המשחק ספור. ספור, כן, נכון. מפתח המשחקים הידוע, וויל רייט. שפיתח את SimCity ואחרי זה נעשה לעשות עוד משחקים. אכן. אז יש לנו השראה מהמשחק הזה, למרות שהתחלנו עכשיו לרעיון לפני שנתחלנו בו, ואז אמרנו, וואו, איזה יופי, יש דבר כזה, אז אנחנו בכיוון הנכון, רק שעוד לא עשו את זה במשחקי אסטרטגיה. מה הכוונה לאסטרטגיה? אסטרטגיה, בגלל שאתה יכול להיות או יצור אחד, או הרבה יצורים קטנים, או לבנות כל מיני צורות שונות וכיוונים שונים ליצורים שלך, אתה נלחם נגד אנשים אחרים, בעצם במולטיפלייר, שגם בונים משחק שיתופי, רב משתתפים. וכל אחד מנה לעצמו את הצבא שלו, ואתה צריך לבנות אסטרטגיות שונות של איך לתקוף, ואיך לכבוש את האזור של האויב. מצוין, אני רק רוצה להזכיר לכל מי שצופה לנו, שיש לנו פרק מיוחד בסדרה שנקרא מנהיגי העתיד, משחקים במשחקי תפקידים מרובי משתתפים, זה נראה לי די דומה, כי אתה חייב לפתח אסטרטגיות וקבלת החלטות, אבל מה שמעניין, אני חושב שמי שצופה בנו עכשיו זה תלמידים בחטיבות ביניים וגם בתיכון. מה זה להיות מפתח עצמאי ואיך הגעת בכלל להיות תהליך שעברת להיות מפתח משחקים? כן. אז כן, כמו שאתה כבר מכיר אותי, יודע שאני באתי בתחום המוזיקה בכלל, עשיתי מוזיקה למשחקים וכך הכרתי המון מפתחים. ויצא לי לעבוד על המון משחקים בארץ, בעיקר מובייל, טלפונים, סמארטפונים וקצת בפייסבוק וכן כאלה. ופחות יצא לי לעשות מוזיקה למשחקי מחשב גדולים. וזה החלום, לעשות מוזיקה למשחקים הגדולים כמו סטארקראפט וסיביליזיישן ודברים כאלה. אמרתי, טוב, אם אני לא מגיע לעשות משחק, אני אמצא משחק, אני לא יודעת, אני חושב שאתה אומר, אתה אומר, יש אחרים מפתחים, אני רוצה גם להיות לפתח משחק כזה גדול. נכון, נכון, ויש לי את החברים שמאוד נחשבים את זה גם בתעשייה, ואמרנו, בוא נעשה בזמן החופשי שלנו, משחק שאנחנו רוצים לשחק בו, זה הדבר שאנחנו עושים. זה הדרייב, זה הפשן שלכם. וזה
זהו, פשוט הלכנו לגדל, ועשינו כמה סיבורים של עצמם, שצוות השתנה והתפתח, ולמדתי המון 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 בשנתיים על הראש, ואומרת צוות, ואיך למצוא אנשים מתאימים, ואיך לחפש אולי משקיעים לזה, ואיך... כמו סטארט-אפ. ממש סטארט-אפ כזה קטן, ואומרנו בזמן החופשי, ושום דבר עדיין לא חברה. זה גם מאוד מעניין, כי אנשים אומרים שלגיימרים אין חיים מצד אחד, מצד שני אנחנו רואים אותך, שאתה גם עובד, אתה גם עורך מוזיקה, גם גיימר וגם מפתח משחקים, אז הכל משתלב ביחד. אז יש פחות זמן לשחק משחקים, וזה יותר כיף ליצור את המשחקים. לפתח, אתה עברת מהראש של הגבר לראש של זה של לפתח את המשחקים. יש משהו שאני רוצה להגיד לך, צריכים לנו איך כדאי להקים ולשחק. אז זהו, אז כמו שאמרתי, כל אחד יכול לעשות משחקים גיימר. יש המון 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 תוכנות ומיני משחקים, כמו למשל יוניטי וגיימקר, וזה הכל חינם, ואפשר למצוא את זה ברשת. להתחיל ליצור משחקים. ואם אתם, יש לכם איזה רעיון נחמד שאתם רוצים לעשות, פשוט תעשו אותו. אל תחכו, פשוט תעשו אותו, ושיהיה בכיף. בעיקר באמת. אוקיי, גיים און. היי, שלום שלום, נמצא איתנו היום אלון, מה שלומך אלון? בסדר גמור, מה שלומך? אני זוכר, שלומי מצוין, אני זוכר שהקראנו בכנס Game Jam הראשון של המפתחי משחקי מחשב העצמאיים, ואז היה לי איזשהו אתגר שפיתחנו איזשהו משחק והייתי צריך מוזיקה למשחק לעשות. מה זה מוזיקה במשחקים? כי אני מבין שאתה מלחין של מוזיקה במשחקים, מה זה? כן, מוזיקה למשחקים זה היום מוזיקה כמו לכל דבר אחר, לכל מדיה אחרת. כותבים אותה היום עם, כמו מוזיקה לסרטים, עם תזמרות ומקלות. רואים אותך ברקע, אני חושב. ברקע יכולים לראות, כן, יכולים לראות את הדבר של נקרא, מה אני רואה שם את, מה קורה פה? אני רואה את מריו, ותזמורת מנגנת את, את המוזיקה שנלווית למריו. נכון, אז שם עשינו בעצם מכרוזת של מוזיקה ממשחקים, מכל מיני משחקים מוכרים. עם תזמורת אמיתית שנגנה את המוזיקה, והקהל היה צריך לנחש ולזהות את המנגינות המוכרות, כי היום המנגינות ממשחקים מוכרות לכולם. נכון, נכון. זה בעצם מה שהלך שם. זהו, מוזיקה למשחקים זה תשוקה בשבילי, אני מאוד מאוד נהנה לעשות אותה. איך הגעת לזה, לתחום הזה? זהו, מאז ומתמיד למדתי מוזיקה, גם בתור ילד מחלילית לאורגן, בהמשך פסנתר, גיטרות ועוד ועוד אלמנטים והרכבים. ובהמשך נרשמתי למגמת הלחנה לסרטים ברימון, שמאוד עניין אותי. ולאט לאט נכנסתי יותר ויותר לתחום של מוזיקה לסרטים דווקא. אחרי שסיימתי את רימון, פתאום גיליתי שיש בארץ פעילות של יוצרי משחקי מחשב. גיליתי את הגלובל גיים ג'אם, ששם נפגשים כל פעם ויוצרים, שם אנחנו נפגשנו, נכון. ועוד כל מיני כנסים קטנים של פיתוח משחקים. התחלתי להכיר את האנשים, ווואלה, זה מיד חיבר אותי לילדות שלי, אל המשחקי מחשב שאני פועל. בתור גיימר, עכשיו אתה בא לבדור מלחין של מוזיקה למשחקים. זה פשוט היה כל כך כיף, שזה מתחבר מכל הכיוונים, ובאמת גם אנשים בארץ שיוצרים משחקים, זה תעשייה מדהימה, אנשים ממש נחמדים, וזהו, משם זה התגלגל. זה מעניין, כי דיברנו ככה לפני השידור, דיברנו על זה, על ההבדל במשחקים, בוא נגיד, על ההבדל בין הלחנה של מוזיקה למשחק, לבין הלחנה לסרט. מה ההבדלים? אותו דבר? שונה? כן. מה מייחד את ההלחנה למשחקים? אז קודם כל, ההבדל הכי הכי מובהק, ומה שישר אפשר לשים לב, זה שמוזיקה לסרט היא מה שנקרא מוזיקה ליניארית. היא הולכת בקו אחד, שלא משתנה. אתה רואה את הסרט, וכל פעם שתראה את הסרט, תהיה את אותה מוזיקה. נכון. משחק מחשב זה בדיוק ההפך. כל פעם שאתה תשחק, המוזיקה תהיה שונה. אפילו אם תהיה קצת שונה, היא תשתנה קצת לפי מה שקורה במשחק. אם אתה משחק משחק ואתה נתקע על אותו שלב הרבה הרבה זמן, אז המוזיקה פשוט חוזרת על עצמה עוד ועוד פעמים. כאן למשל שראינו את מריו, יש מצב שהמשחק משתנה? דונקי קונג גם, יש מצב שהמוזיקה משתנה תוך כדי המשחק? כן, כבר אז, בשנות ה-80, עלו על טכניקות לעשות את זה, בין אם זה היה בספייס אינוויידרס, שהיו לך ארבעה תווים, שככל שהחלליות התקרבו אליך, אז הם נהיו יותר ויותר מהירים, כן, התווים האלה. כן. אז כבר אז עשו את זה, וגם בסופר מריו אפילו, כמו שאתה אומר, אם השלב עמד להיגמר, אז פתאום המוזיקה נהייתה מהירה ומלחיצה. כן, יותר מלחיץ. זה היה אז, היום יש טכניקות ממש מגניבות לעשות את זה, אפשר לעשות ככל שיש יותר ויותר רביעים במסך, אז נוספים עוד כלי נגינה למשל.
פתאום הכינורות מצטרפים והטופים ויש יותר ויותר לחץ. או שעוברים בין קטעים קצרים של מוזיקה שכל אחד מספר את הסיפור של מקום אחר או אווירה אחרת. ואין לזה גבול. זאת אומרת, בעצם, אם אני מבין אותך נכון, אתה לא רק יוצר את המוזיקה, אתה גם משבץ אותה בכל מיני מקומות, וגם אתה מתכנת אותה, אתה אומר, מה יופיע פה, מה יופיע שם, זה נראה מאוד מורכב. נכון. לומדים את זה איפשהו? אז קודם כל כן. כי צופים לנו תלמידים ובני נוער, גם בחטיבות וגם בתיכונים. איפה אפשר ללמוד כזה דבר, שנראה לי מורכב מאוד? נכון. אז יש בעצם שני שלבים. שלב אחד זה היצירה של המוזיקה עצמה, לפי אוקיי. מה שאתה מתכנן שיקרה במשחק. השלב השני נקרא אימפלמנטציה, שזה בעצם ההכנסה של המוזיקה אל המשחק. בשביל זה המציאו תוכנות שנועדו ממש למוזיקאים שלא מבינים כלום בתכנות. Aha. יש תוכנות, כמו התוכנה שנקראת F-Mod ו-Double Wise, שזה תוכנות שהם היום בחינם באינטרנט. רגע, אז בעצם מה שאתה אומר, בואו נפץ עוד איזה מיתוס. יש איזה מיתוס שאומר שאתה חייב להיות מתכנת משחקים בשביל להכניס אפילו מוזיקה למשחק. אתה אומר, לא חייב לדעת שורת קוד. לא חייב. אתה יכול להיות מוזיקאי מעולה מדהים, ואז אתה לוקח את המוזיקה שלך ומשלב אותך במשחק. זה ממש חדשה, הבאת כאן. זה באמת, מהשנים האחרונות מאוד התפתח התחום הזה. והתוכנות האלה באמת לפני כמה שנים פתאום יצאו בחינם לכל מי שמפתח עצמאית. וזה, אתה פשוט עובד עם זה ומביא למתכנת כבר איזה מין קובץ שהוא שם במשחק. שזה כבר מותאם מהמוזיקה לשלב. כן, וזה מאפשר למוזיקאים לעשות את העבודה הזאת. וואו, נשמע מדהים. תראה, אתה יודע, במשחק האחרון יש להקה שאני אוהב, בטח אני אתראה בשם, אולי לא, בלקן ביטבוקס. כן, יש שקורות. אוקיי, בלקן ביטבוקס זה השנה בפיפה 17, שאנחנו מדברים על זה כאן בתוכנית גם, יש ליסט שאתה כאילו מנגן שיר ברקע כזה שאתה משחק את המשחק. הם היום מובילים בטופ, כאילו במספר אחד. מה אתה יכול לספר על השילוב של מוזיקה, נקרא לזה במשחקים ממש, של חברות ענק כמו EA ספורט או חברות אחרות? כן. יש תפקיד בחברות משחקים גדולות שנקרא Music Supervisor, שזה בן אדם שהתפקיד שלו זה למצוא מנגינות מוכרות, מלהקות מוכרות או להקות פחות מוכרות, ולהכניס אותם למשחקים. הם משלמים ללהקות האלה הרבה כסף, וזה מגיע. אתה אומר בעצם זה כמו אחרי לפלייליסט בגלי צהל. כן. יש כזה דבר, יש כזה מקצוע? יש מקצוע כזה, והבחור שעושה את זה ל-EA הוא בחור שהוא מוכר, סטיב שנור קוראים לו לצורך העניין, והוא גם מגיע לפעמים לישראל וגם מחפש פה להקות, והוא גם הכניס את הבלקן ביטבוקס, והדג נחש, אם אני לא טועה, גם לעוד איזה להקת מטל ישראלית שנכנסה לזה משחק. רגע, מי משלם למי? הם משלמים ללהקות, בשביל הזכויות של השימוש במוזיקה. ומה הלהקה מרוויחה מזה מכל הסיפור? את הכסף, ואת הפרסום. את הפרסום. אני מניח שיש גם תמלוגים וכל מיני דברים כאלה. זה עניין של זכויות שיוצרים. מעניין מאוד. כן. עכשיו, אם יש בני נוער שצופים בנו, או גם הורים והורים לילדים, אתה יכול כאילו לפנות, יש לך איזשהו מסר להגיד לכל מי שמתעניין בשילוב של מוזיקה במשחקים? יכול להגיד, אנחנו פה בשידור. אז קודם כל, כל אחד יכול לעשות את זה היום. היום אפשר למצוא תוכנות חינמיות או מאוד זולות באינטרנט, ויש המון המון סרטוני הדרכה ביוטיוב ובכל מקום באינטרנט. למידה עצמית. למידה עצמית מאוד קל. יש תוכנות פשוטות כמו למשל פרוטי לופס, היא תוכנה שמאוד קל ליצור את המוזיקה ולהתחיל עם זה. ותמיד אפשר לבוא לגיים ג'אמים ולמצוא צוותים ולעשות להם מוזיקה בקלות. ממש ממש מחפשים מוזיקאים במקומות האלה. אה, אני... יש דרישה. יש תמיד דרישה. כל פעם שאני בא לגיים ג'אמים כאלה, תמיד נכון, אני עובד עם אתה כולם. בעצם יש צוותים, אז יש מתכנתים, הרבה מתכנתים, יש הרבה כאלה שעושים סטורי בורדינג, כי זה מזה מורכב הפיתוח של המשחק, ואז אתה אומר, רגע, אני צריך גם מוזיקה לפה. נכון. כי אחרת אפשר לדמיין, רגע, יש משחקים בלי מוזיקה בכלל? מה שחסר אני בטוח אילן? שיש, אני בטוח שיש. תמיד גם יש הרבה משחקים שמשתיקים את המוזיקה כי היא מעצבנת. מעצבנת. אבל המטרה שלנו בתור מוזיקאים זה לעשות מוזיקה שלא ישתיק אותה. ושבעצם תספר את הסיפור. כן, דיברת, אוקיי, לספר את הסיפור. דיברת איתי משהו שקשור לרגש. מה הכוונה ברגש במשחק? כן. מוזיקה, שוב, בתור עוד איזה משהו פסיכולוגי, מאפשרת לנו לספר מעבר למה שאתה גם רואה, נכון? כן. יכולה להוסיף לנו עוד אלמנטים, אפילו שיביאו לנו הפתעות, להפתיע אותנו. למשל, אני אתן דוגמה. אתה יכול עכשיו להיות בסצנת קרב ממש מטורפת עם מלא מפלצות ואויבים, פתאום יש מוזיקה מצחיקה בכלל. מה זה עושה לך לראש? האם אתה פתאום מופתע? איך המוזיקה הזאת עכשיו? משנה את האסוציאציה שלי במשחקים, אנחנו רואים פה מאוד יפה פה במשחקים שרואים פה על המסך את הניגון של המוזיקה השונה בכל שלב ושלב. נכון. מאוד מעניין. ואפשר באמת לעשות עם זה אלמנטים שונים ולהוסיף עם זה עוד רבדים לסיפור. אפילו... וזה בעצם ממש חלק אינטגרלי בתוך סיפור הסיפור של העלילה. כן, כן. Okay. זה בדומה לסרטים, לצורך העניין. כן. כן.
אוקיי, אלון, תודה רבה שהבאת, שמח שהתארחת. בשמחה. עד הפעם הבאה, גיים און, להתראות. תתחילו לפתח, ביי.